במסגרת סדרת הווידאו והידע שאני מעביר אל הלקוחות שלי ואל הציבור הרחב, אני מנסה כל פעם להראות איזשהו מעשה שבאמצעותו הבנקים למשכנתאות למעשה מנצלים את חוסר הידע של הציבור וגורמים לציבור לשלם הרבה יותר על המשכנתא שלהם. יש כאלה שיכנו את זה שקר ממש, אני מעדיף לדבר על ניצול חוסר ידע ושכל אחד ימשוך את זה לאיזה כיוון שהוא רוצה. אני מקווה שאתם בתור לקוחות שלי ובתור אנשים שרואים את הווידאו הזה לא טיפלו לאותם בורות שכלל הציבור נופל בהם לעתים קרובות. נדבר היום על משכנתא שהיא צמודה בריבית משתנה. אנחנו רואים כאן דוגמה למשכנתא כזאת, משכנתא שמתאימה למשכנתא ממוצעת בארץ של 500,000 שקלים, ריבית 2.5 שקלים והנחת מדד של 3% בשנה, שזה אומר 0.25% לחודש. התשלום החודשי שהלקוחות אמרו שאותו הם יכולים לשלם זה 2,000 שקלים, וכתוצאה מזה נגזר מספר שנים של 30, שאותו, וזו למעשה הלוואה שהבנק הציע ללווים האלו, לקחת הלוואה בריבית של 2.5% צמודה, וההחזר יהיה 1,975, פחות או יותר דומה ל-2,000 השקלים שהלווים אמרו שהם יכולים להחזיר כל חודש. מה הבעיה עם ההלוואה הזאת? שימו לב לשתי עמודות חשובות. העמודה הראשונה היא התשלום החודשי. בעמודה הזאת אפשר לראות שהתשלום החודשי הראשון הוא באמת תואם למה שהלקוחות רצו. התשלום השני, השלישי והרביעי תואמים. גם העמוד התשלום השישי עדיין במסגרת. אבל תשימו לב מה קורה לתשלומים. הם כל הזמן עולים. אמנם זה נראה עלייה קטנה, 5%, 5 שקלים בחודש, כל חודש, אבל זה עלייה שהיא קבועה והיא ממשיכה. זאת אומרת, אם בהתחלה זה היה 5 שקלים לחודש, פתאום זה הופך לסכום יותר גדול ויותר גדול. זה למעשה עלייה שהיא מתרחשת כל הזמן בתשלום החודשי. גרוע מכך, שימו לב לעמודה של יתרת חוב. הלווים לקחו בהתחלה 500,000 שקלים, אבל אפשר לראות שעם הזמן החוב במקום לרדת הוא עולה. כלומר, לא רק שהלקוחות משלמים כסף, החוב שלהם עולה כל הזמן. למה הוא עולה? בגלל ההצמדה למדד. הלקוחות לקחו הלוואה שהיא צמודת מדד. ולמעשה בהלוואה כזאת, מספר שנים החוב רק עולה. כלומר, שילמת, שילמת, שילמת. לצורך העניין, עד לכאן הלקוחות כבר הספיקו לשלם סכום של 30,000 שקל. והחוב שלהם לא רק שהוא לא ירד, אלא הוא עלה ב-4,000, כלומר אם הם ימכרו את הבית, הם יצטרכו להחזיר לבנק יותר כסף ממה שהם לקחו. אם נרד לכלפי מטה, אפשר לראות שעד שנה 6, כלומר 6 שנים הלקוחות משלמים לבנק, וכל חודש החוב שלהם רק עולה. עד שהוא מגיע לחוב של, שגדול ב-11,000 יותר ממה שהם לבו מלכתחילה. כלומר, הלקוחות שילמו עד עכשיו 153,000 שקלים וקיבלו בתמורה חוב שעלה ב-11,000 שקלים. קשה לומר שזו עסקה מוצלחת. מהנקודה הזאת, החוב באמת מתחיל לרדת עד שהוא יגיע בסופו של דבר לאפס, כי הלוואה תיפרה בסוף 30 השנה, מה שלא יהיה. עשיתי פה סיכום קטן של הנתונים, ואנחנו יכולים לראות כמה דברים נורא מדאיגים. א', אני מזכיר שהלקוחות אמרו שהם יכולים לשלם 2,000 שקלים, בפועל הם ישלמו סכומים שמגיעים גם ל-5,000 שקלים, כיוון שהסכום כל הזמן עולה, אבל זה יקרה כמה שנים, 5,000 שקלים, אבל אפשר לראות שאפילו הסכום הממוצע הוא ב-1,000 שקלים יותר גבוה מהסכום שהם אמרו שהם יכולים לעמוד בו.
שזה דבר שיכול ממש למוטט משפחה. כלומר, אם המשפחה עשתה שיעורי בית והחליטה שהתקציב שלה הוא 2,000 שקלים והם נאלצים לשלם בהתחלה 1,000 שקלים יותר ולאחר מכן 2,000 שקלים יותר, זה משהו שיכול להפיל משפחה לקרשים. יותר מכך, סך הכל התשלומים על ה-500,000 שנלקחו בהתחלה הוא מעל מיליון, כלומר יותר מפי שתיים ממה שלקחנו, אנחנו צריכים להחזיר. הכסף הזה, שהוא ההפרש בין מה שנלקח למה שהוחזר, זה מעל 600,000 שקלים. זה כסף שלמעשה אפשר להתייחס אליו כסוג של בזבוז. אני מודד באמצעות הסכום שהוחזר לעומת הסכום שנלקח את יעילות ההלוואה, וזאת הלוואה שהיא לחלוטין לא יעילה, קיבלה ציון 43%, נכשלה לצורך העניין, הלוואה לא מוצלחת. איפה יש פה הטעיה של הבנקים? אם ניקח את אותה הלוואה ונלך לבנק לאומי לצורך העניין, בדקתי עם בנק לאומי, אבל כמובן שבנק לאומי לא ייחודי בעניין הזה, הבנקים כולם נוקטים באותם תרגילים. נלך לאתר של בנק לאומי, זהו המחשבון המשכנתא של בנק לאומי, הכנסתי את אותם נתונים בדיוק, 500,000 הלוואה, 30 שנים, בריבית שנתית 2.5%, ביקשתי מהאתר שיציג לי את לוח ההחזרים וקיבלתי את הפירוט ההחזרים על פי בנק לאומי. שימו לב לעמודה הזאת, בחודש הראשון אני אחזיר 1,975 שקלים, בדיוק כמו מה שאני חישבתי, 1,975 שקלים ו-60 אגורות, אותו סכום בדיוק. איפה מתחיל התרגיל? בחודש השני, על פי בנק לאומי, בכל החודשים יהיה בדיוק אותו החזר. שימו לב שוב, אנחנו חישבנו שההחזר לאט לאט עולה, עד שהוא מגיע ל-4,854 שקלים. בנק לאומי לעומת זאת חישב לנו החזר קבוע לכל אורך חיי ההלוואה. יתרה מכך, בנק לאומי חישב שסך כל ההחזרים יהיה 711,000 שקלים. אנחנו חישבנו שההחזרים יהיו מעל 1,100,000 שקלים. מה חסר בחישוב של בנק לאומי? איך נוצרו ההבדלים האלו? נחזור שוב למחשבון. אפשר לראות שלמרות שלקחנו הלוואה צמודה, בשיטת שפיצר, שזה בדיוק אותה שיטה שעל פי חושב גיליון האקסל, הכנסנו את אותם מספרים, אבל חסר לנו פה מלבן אחד, אותו מלבן שנמצא פה, שהוא אומר מה יהיה המדד. על פי בנק לאומי, המדד לכל שנה יהיה אפס. דבר שלא קרה אף פעם בהיסטוריה של מדינת ישראל, לא קרה, לא רק שלא יהיה 30 שנה מדד אפס, אפילו 3 שנים רצופות לא היה מדד שהוא אפס. למרות זאת, בנק לאומי מניח שהמדד הוא אפס ונותן איזשהו תרחיש שהוא לחלוטין לא נכון, שאותה משפחה שאמרה שיכולה להחזיר 2,000 שקלים, באמת תחזיר כל חודש 2,000 שקלים. ראינו שזה ממש לא נכון, כאמור. אז נכון, כדי שלא יתבעו אותו על הטעיה, הבנק מוסיף לנו פה הערה קטנה באותיות בפונטים מיוחדים. החישוב אינו לוקח בחשבון שינויים במדד. ואני שואל, למה הוא לא לוקח בחשבון שינויים במדד? הרי כמו שאפשר לעשות תחזית על כל דבר, אפשר לעשות גם על המדד. כמובן שיש לבנק אינטרס למכור את ההלוואה, ואחרי זה בעוד 10 שנים כשהלווה ייתקע עם החזר שהוא גדול ב-1,000 שקלים או ב-2,000 שקלים מהחזר שהוא ציפה או שהוא תכנן, אז שישבור את הראש הלווה עם אשתו ואשתו עם הלווה או להפך, ולבנק לא אכפת אם בגלל זה המשפחה תתרסק, אם בגלל זה המשפחה תצטרך למכור את הבית, זה כבר לא מעניין את אותו פקיד שעשה את העסקה. מה שעניין אותו זה לסגור עסקה, למכור את המשכנתא ולקבל את
התמריץ או את הבונוס שלו על העסקה שהוא שלמה. בעיניי זה התנהלות שהיא לחלוטין לא אתית ולא סבירה, אבל זה מה שקורה, ואני מקווה שלפחות אלה שצפו בווידאו הזה לא ייפלו לאותו בור. תודה רבה על הצפייה.